שלום חברים וברוכים הבאים לגיימינג. רימיקים למשחקים אהובים הם אמנם דרך קלה ובטוחה לעשות כסף עבור מפתחות, אבל אני לא יכול להכחיש שלפעמים הם פשוט באים בטוב. בשנים האחרונות זכיתי לחוות בפעם הראשונה משחקים קלאסיים שפספסתי כשיצאו, כמו Dead Space או פוקימון יהלום ופנינה, ועכשיו הגיע תורו של אחד מהמשחקים הכי אהובים בסדרת האימה של קפקום ובמשחקי וידאו בכלל, Resident Evil 4. Village, החלק השמיני והמעולה, היה המשחק הראשון שסיימתי בסדרה, והוא הפך אותי מיידית למעריץ שרוף. ההזדמנות לחוות את הגרסה האולטימטיבית של המשחק המפורסם ביותר שלה גרמה לי לציפיות גבוהות לצד מספר חששות. האם העובדה שאני יודע שהמשחק כל כך נחשב גרמה לי לפתח ציפיות בלתי אפשריות? האם אצליח לעקוב אחרי עלילת המשחק למרות שעוד לא שיחקתי במשחקים הקודמים? עכשיו כשסיימתי את המשחק, יש לי תשובות. היכרות עם העלילה והדמויות מהמשחקים הקודמים אכן מוסיפה, אך לא קריטית. והמשחק עצמו מענה ברמות מתחילתו ועד סופו. אך האם הוא אחד מהמשחקים הכי טובים בכל הזמנים? התשובה לזה קצת מורכבת. אז תנו לייקו לסרטון, סובו דרוגה אם אתם חדשים, ובואו נתחיל. Resident Evil 4 מחזיר את גיבור המשחק השני, ליאון קנדי. You gotta be kidding me. A.K.A. הדמות עם השיער הכי מטופח שנראתה מחוץ למשחק פיינל פנטזי. ליאון נשלח למשימה חשובה על ידי ממשלת ארצות הברית. עליו להציל את אשלי גרהם, ביתו של הנשיא, שנחטפה על ידי כת אפלולית בשם לוס אילומינדוס. מסעו של גיבורנו נפתח בכפר ספרדי נידח בו נעלמו עקבותיה של אשלי. שם נגלה כי האוכלוסייה המקומית איבדה את דעתה והפכה עוינת ורצחנית. והכל הודות לפרזיט מסתורי ששולט במוחם, אותו הם מכנים לס פלגאס. מנקודה זו נצא למסע אפי בעולם הבלהות, בו נחקור מבצרים וטירות עתיקות, נסייר ברחבי אגם ערפילי בעזרת סירת מנוע, נשתתף במרדפי מיינקארט סטייל אינדיאנה ג'ונס או דונקי קונג, ונפגוש מספר דמויות מפתיעות, חלקן חוזרות ממשחקים קודמים, וכמובן את צוות הרשעים והבוסים התורן, שבמוקדם או במאוחר יזכו לחוות מקרוב את הביתה המסובבת המפורסמת של ליאון. העלילה עושה את העבודה, אבל גם לא תעיף לכם שום סכך. הדמויות חביבות, ולהבנתי, כתובות יותר טוב מבמקור. יש כמה טוויסטים מעניינים ואפילו רגע או שניים שהיו קצת מרגשים בעיניי. אבל חלק מהיופי ב4 רימייק זה שאין יותר מדי סצנות ארוכות או כמויות טקסטים מעיקות, והסיפור מועבר בעיקר על ידי עיצוב הסביבות השונות שנחקור. ובכל מקרה, Resident Evil 4 הוא בראש ובראשונה משחק אקשן. המשחק המקורי היה אחד מהמשפיענים הגדולים על ז'אנר המשחקי יריות בגוף שלישי, אך מכניקות רבות במשחק נחשבות מיושנות מאוד בסטנדרטים של היום. הרימייק מציע שיפורים משמעותיים כמו למשל יכולת אשכרה לזוז תוך כדי ירייה, בין אם אתם בקרב יריות, סכינים או סתם משוטטים ואוספים דברים, השליטה בליאון תמיד נוחה ורספונסיבית. ואגב, גיבורנו הוא חתיכת מכונת לחימה משומנת היטב. בדאסרו! בדומה למשחקי גוף שלישי אחרים, כמו Last of Us שהושפע ממנו, את מרבית הזמן נבלה בחקירת אזורים גדולים ומפורטים, בחיפוש אחר תחמושת, בריאות או אוצרות, תוך כדי שאנחנו מתגנבים, יורים ובועטים במגוון יצורים מעוותים מכל טוב שעומדים בדרכנו. בעוד שחלק מהאזורים יחסית פתוחים, המשחק ליניארי בבסיסו. הוא מחולק לפרקים קצרים שחלקם ייקחו אותנו לאזור אחר לחלוטין, אז ודאו לחקור כל אזור במלואו, כי ייתכן ואתם קרובים לנקודת העל חזור הבאה. בכל פינה בעולם, ולפעמים במקומות די מפתיעים, לפגוש את הסוחר המסתורי. Welcome. What can I interest you in? המוכר החביב הוא האמצעי העיקרי שלנו לקניית ושדרוג נשקים, ונוכל למכור לו תכשיטים ואוצרות שמצאנו על גופות האויבים לאחר פתירת פאזל או בשידות נעולות. ניהול חכם של כספנו ושל תכולת המזוודה שלנו, הכוללת מערכת קרפטינג נגישה לתחמושת, חפצי בריאות והפיכת אוצרות ליוקרתיים יותר, הוא מרכיב לא קטן במשחק, בו נרצה להשקיע על מנת להגיע למוכר עם סחורה כמה שיותר איכותית, ובתמורה יספק לנו נשקים עוצמתיים ושדרוגים חשובים. אחת התוספות המגניבות של הרימייק היא האתגרים החדשים הייחודיים לכל אזור, שלאחר סיומם יזכו אותנו במטבעות נדירים איתם ניתן לקנות סחורה מיוחדת אצל הסוחר,
כמו כוונות עם זום לנשקים, מפות תוצר ושדרוגים אחרים. ואגב, המפה במשחק הזה שימושית במיוחד ומראה בצורה ברורה את מיקומם של כל האוצרות, הסייד קווסטים ונקודות הציון החשובות באזור. לתשומת לבכם אטומיק הארט והוגוורטס לגאסי. בפן הגרפי המשחק נראה טוב מאוד. עיצובי האויבים מוצלחים ומאיימים, והמודלים של הדמויות הראשיות נראים פגז. בכלליות, זה לא באמת משחק מרשים במיוחד ויזואלית. מעצם העובדה שרובו מתרחש באזורים דחוסים וחשוכים, והתשתית שלו בכל זאת מבוססת על משחק מתקופה אחרת. אז אל תבואו בציפיות לגרפיקה של Horizon Forbidden West, כן? ועכשיו שכיסינו את הנושאים המתבקשים, בואו נגיע לתכלס. מה באמת חשבתי על Resident Evil 4 רימייק? דבר ראשון, כחובב סינגל פלייר מושבע, אני יכול להגיד לכם שנהניתי מכל רגע. על ההתחלה קיבלתי וייבים חזקים של דארק סולס, שזה פלוס גדול בעיניי, השליטה מעולה, הגיימפליי והפאזלים מיושנים בקטע טוב, ובאופן לא מפתיע, המשחק מאוד מאוד הזכיר לי את Resident Evil Village, שלקח הרבה השראה ממנו. אך ההשוואה למשחק השמיני לא תמיד פעלה לטובתו. העובדה ש4 הוא לחלוטין משחק אקשן פוגעת ביכולת שלו לספק חוויה מפחידה, ובכנות לא היה רגע אחד במשחק שהתקרב לאווירת האימה והמתח בבית הבובות של וילג', וזה היה חסר לי. גם הרעים בווילג' הרגישו לי הרבה יותר מעניינים ומגוונים מהחבורה שקיבלנו פה, ואפילו הלוקיישנים והשלבים בעודם מעניינים לא היו מרשימים באותה מידה. גם החלק האחרון של המשחק קצת נסחב בהשוואה לפרקים המוקדמים, אבל זה לא שסבלתי או משהו. על סמך החוויה שלי, המקום הגבוה בו Resident Evil 4 ממוקם ברשימות המשחקים הטובים של כל הזמנים, כנראה קשור לגיימפליי המהפכני לזמנו. כי המשחק עצמו, מהנה ככל שיהיה, לא חידש לי יותר מדי ולא היו לי ממש תחושות best game ever כששיחקתי. אבל מעמד העבר או ההווה שלו לא באמת משנה. כי משחק בפני עצמו, Resident Evil 4 רימייק הוא הרפתקת סינגל פלייר קלאסית במובן הכי טוב של המילה. המשחק פשוט כיפי, הגיימפליי והגרפיקה משויפים לסטנדרטים מודרניים, הסביבות מעניינות וכיף לחקור אותן, האקשן משובח ומפתיע, הסאונד אפקטים והפסקול מוצלחים, וקיימים תמריצים שונים לסיום המשחק מספר פעמים ברמות קושי שונות, אז גם הריפלייביליטי גבוה. קפקום הוכיחה פעם נוספת שהיא לא מהמפתחות שמסתפקות בייצור עם מאסטר זול כדי להרוויח על גב המעריצים, והשקיעה מכל הלב בכל חלק ברימייק. הסביבות שוחזרו בקפידה, הדיאלוגים שוכתבו והוקלטו מחדש, והגיימפליי שודרג ואף קיבל מספר תוספות מענות ביותר. הדבר היחיד שמבאס הוא שנכון לעכשיו, מצב הבונוס הכלול במשחק שנקרא מרסנריז עדיין לא פעיל, אבל אל דאגה, הוא עומד להתווסף בעדכון עתידי חינמי. האם זה משחק השנה? לא נראה לי. כבר יצאו ועומדים לצאת משחקים מעניינים מאוד בחודשים הקרובים. אבל בסופו של יום, Resident Evil 4 רימייק עושה מה שמשחק אמור לעשות. הוא כיפי, מושקע, וקשה לעזוב אותו לרגע. יאללה קפקום, תביאו לי כבר את Resident Evil 9. My body is ready. הציון שלי ל-Resident Evil 4 רימייק, מכל טוב. ועכשיו תורכם צופים יקרים. האם לדעתכם Resident Evil 4 הוא אחד מהמשחקים הכי טובים אי פעם? ומה המשחק האהוב עליכם בסדרה? כתבו לי בתגובות. וכמובן, אל תשכחו לתת לסרטון לייקרו, לעשות סובו דרוגה אם אתם חדשים, ולהצטרף לדיסקורד של הערוץ. ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימי. ביי חברים.